טייק 489. סליחה על השאלה. לשבת כאן? כן, תשבו. איך קוראים לכם? לי קוראים קנה. לי קוראים שירה. למה אנחנו נמצאים היום בתוכנית כאן שואלים על סבתא בת 7? יאללה, יש לכם את השאלות, תתחילו. תודה לסבתא על מה אתה רוצה להגיד תודה לסבתא? את סבתא שלנו. אני רוצה להגיד תודה לכל הקייטנות ועל זה שאת מציירת את ציור למציצה ושאת סבתא שלי וזהו. עוד פתק? כן, שאלה הבאה. שלי. הוא יקריא, תני לו להקריא. יאללה, תקריא. משהו שלמדתי מסבתא. מה למדת מסבתא? תיקנו? לעשות ציור? לא. לבשל? לא. להיות נכד של סבתא? כן. אני למדתי מסבתא ציור, בישול, להיות נכדה. לא יודעת, זהו. שאלה הבאה. אני מאחלת לסבתא. אני מאחלת אושר, בריאות, שמחה, הצלחה, כושר, יושר, אריכות ימים עד 120, שתזכה לראות את היגדל. מה אתה מאחל לסבתא? שתשכי לעשות קורבנות ותראי את החומות ותיכנסי לבית המקדש. סיימנו, תודה רבה. היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא. היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבתא. מזל טוב. מזל טוב.